ואתה תצווה, אומר המדרש רבה, הדר עוד הכתיב, זאת אומרת, כנראה היה קשה למדרש, למה שמן זית, יש פרשה מיוחדת לשמן זית, כי מתוך כל אותם חלקים של המשכן שהיה צריך, אז כאן יש עסק מיוחד על השמן זית. הדר עוד הכתיב, זית רענן, יפה פרוטו ההכרה שם שמן. השם זה תמיד מצביע על מהות, השם. וכי מה נקראו ישראל אלא בזית הזה בלבד? הלא בכל מיני אילנות נעים ומשובחים נקראו ישראל בגפן, תאנה שנאמר גפן מצרים תעשייה. תאנה שנאמר כמקורה ותאנה וראשיתה, ותמר שנאמר זאת כמתה ונותה לתמר, וארז שנאמר כי ארז ובמה נפגיע לגזוז, וגם עוד כל מיני דברים. באים מיהו לומר זית רענן נפל בתור הבקרה שמך, מדוע? אלא, בא להגיד שזה מהות מיוחדת לעם ישראל שדומה לזית. מה הזית הזה עד שהוא באילנות, מגרגרים אותו ואחר כך מורידים אותו מן הזית לנחבט, ומשחופטים אותו, מעלים אותו לגן, נותנים אותו במתחיל ואחר כך טוחנים אותו. ואחר כך מקיפים אותו בחבלים, מביאים אבנים ואחר כך נותנים שומץ את שומנה. כך ישראל. באים אומות העולם, חופטים אותם ממקום למקום, חופשים אותם, חופטים אותם בכונרים, מקיפים אותם תרטיסיון, ואחר כך עושים תשובה וכדרי בכל אלה. מיניים שנבאו להם חום בישראל. וכן, בצר לך מצאותה. אוי, זה התרענה לפי פתורה. זאת אומרת, כאן יש לנו יסוד גדול שאנחנו את היסוד הזה נעשה קצת תאבים. שני דברים יש כאן. דבר ראשון, שהיהודי בדרך כלל יש בו פנימיות יותר עמוקה מאשר אומות העולם. כי אצל הגוי, אף על פי שגם הגוי, אנחנו יודעים, בזמן סכנה, עשו החוקרים את המחקר הזה במלחמת העולם השנייה ומצאו שכשנופלים פצצות, כולם מתפללים, כולם, גם הגויים מתפללים. וגם בספר יונה, בהקדמה של ספר יונה, כתוב כך, כאשר, אני רוצה להקריא לכם מספר דת מקרא, פירוש דבר שקשור לענינו. זאת אומרת, כשמעיינים ובודקים אחר אופיים של הנפשות הפועלות בספר יונה, הרינו מוצאים את כולם צדיקים וישרים, אף על פי שאינם מישראל. שרה גדולה מטטטת את הנייה, נוסע בצרה גדולה, מפשפשים במעשה, מחפשים את האשם ואת האשמה. שנפל הגורל על יונה, הוא מצבו מודה, הם בכל זאת לא מרביצים לו ולא הורגים אותו ולא עושים כלום, מחפשים דרך איך לחזור לחוף. רואים שזה לא הולך, אז הם מתפללים, מה נעשה לך משתוק היום עלינו? את הרעיון נזרוק אותו אל הים, הוא מציע את זה. וגם אחרי שאתה מציע את זה, הם מנסים עוד לחתור אל היבשה ולא מציעים. זאת אומרת, ביונה אנחנו רואים שהאנושות כולה טובה, יש ברוב האנשים את הנקודה הזאת, כי יש לכל אדם צלם אלוקים. כיוון שיש לכל אדם צלם אלוקים, ולמצג, אני יכול עוד להוסיף דבר נוסף. גם רשעים, כשעושים את רשע, הם תמיד מנסים להצדיק את מה שהם עושים. הם מחפשים כל מיני סיבות להראות שהם בסדר, שהם טובים. למה? כי אדם באמת רוצה להיות טוב, רק מה יש לו יצר רע, הוא נסחף אחרי היצר שלו. זאת אומרת, היהודים ודאי טוב, שם זית, וגם הגוי, אבל בכל זאת יש הבדל. הגוי, כתוב בישעיהו, פרק ח', שלפעמים קורה אחרת. והיה בעבר בה נקשב ורעב, והיה כי רעב, והתקצף וקילל במלכו ובאלוהיו ופנה למעלה. זאת אומרת, הגמרא משתמשת בזה, במסכת עבודה זרה, להראות לנו שהגוי, אפילו שנמצא בעת צרה, לפעמים הוא מקלל, אבל אחר כך חוזר גם כן לסורו, זאת אומרת, הוא נשבר ומקלל. הוא לא מוציא שם זית זר כמו היהודי, ליהודי יש יותר פנימיות, וכיוון שיש ליהודי יותר פנימיות, אז כשקודשים אותו, הפנימיות שלו מתגלה יותר מאשר אצל הגוי. אצל הגוי אנחנו רואים שלפעמים זה לא ככה. אז זאת אומרת, שני דברים אנחנו עומדים. א', עומדים על הפנימיות של היהודי שהיא יותר חזקה מהפנימיות של הגוי. נתניה גם מסביר ש... הגוי זה מחושך והאפל, מה שכתוב במרכבה שראה יחזקאל,
והיהודי הזה מקליפת נוגה, המהות של היהודי יותר חזקה, ולכן אנחנו זכינו לברכות של יצחק ויעקב, מפני שנתגלה התוכן הפנימי של עם ישראל. אחד זה היה עצם שיטה, והשני זה היה יוקם משצרות. הדבר השני, שצרות מחזקות את עם ישראל. אחד מהדברים שאנחנו נסביר את זה, זה את העניין הזה של פורים. למה קוראים לחג הזה פורים? על שם הפור, על שם הגובה, על שם הצרות, בשביל מה? היה צריך להגיד על שם האורה. פורים זה היה לישועה, אז על ידים הייתה אורה, היה צריך להזכיר את האורה. למה צריך להזכיר את הפורים? על שם הפור, בגלל הגובה, בגלל הצרות, דווקא את הפורים אנחנו נזכיר בגלל זה. אכן ככה זה. הגויים בדרך כלל, כשיש להם משוררים וכל מיני אנשים ברוח, בדרך כלל זה בתקופה של טוב להם. כשנוח להם, יש תור זהב, אז באים אצלהם לידי ביטוי הכישורים שלהם. בזמן צרות הם נשברים. אני חושב שאולי זה עומק הפשט בגמרא בסנהדרין, דף כ"ד, כתוב כך: במחשכים משיבני כבתי עולם, זה תלמודה של בבל. אנחנו כל זה לומדים עכשיו, עד היום הזה כבר כמעט 1,800 שנה מאז שהתחילו תקופת המוראים עד היום. תלמוד בבלי. התלמוד בבלי נוצר בבבל, בחושך. לא רק שזה בא להאיר את החושך. הנציב מפרש את הגמרא, שהגמרא באה להגיד לנו שבתוך החושך הרוחני שהיינו בגולה, אז הפלפול ההלכה שתלמוד בבלי העיר אותה. זה הפשט שבמחשכים השבני כבתי עולם. שזה העיר את החושך. אני רוצה להגיד שחז"ל מגלים לנו סוד שמתוך החושך, זה רק עם ישראל, בתוך קשיים, בתוך חושך, גם בשואה נתחברו ספרים. בתוך השואה, גם ברוסיה הקומוניסטית, בסיביר, גם כן יש דברים שבתוך הצרות נתחברו גם כן ספרים. זה המיוחד של עם ישראל. אומות העולם גם יש בהם הרבה טוב, יש להם צלם אלוקים. בתוך צרות מתגלים לפעמים דברים גדולים מאוד, אצל הגויים גם כן. אבל זה יותר מיוחד אצל עם ישראל. ואני רוצה גם להוסיף עוד פרט אחד, שזה לא כל כך נעים לי, אבל מה אני אעשה? כשהיה פיגוע גדול בקו 2, שחזר מהכותל, ו-22 חרדים נהרגו בפיגוע ההוא, אז החילונים יצאו מהכלים. על מה הם יצאו מהכלים? אמרו, פעם ראשונה שהם רואים, היה פיגוע כזה קשה, אסון כל כך נורא, ואנשים לא מאשימים את אף אחד, אלא מתכנסים בתוכם ועושים חשבון נפש של עצמם. זה יצאו מהכלים, ממש אחד היה יואב בדיוק, הוא אומר, אף פעם לא חשבתי שאני אכתוב משהו טוב על החרדים. ואני אומר, אני נאלצתי לכתוב עליהם. לא רק הוא, כל מיני עיתונים, חילונים, יצאו מהכלים על השקט ועל שלווה הפנימית שהאנשים האלה ספגו את האסון הגדול וקיבלו את זה יפה. זאת אומרת, לעם ישראל יש תכונה מיוחדת גם כן. בשואה הם מספרים שהיה הבדל גדול בין הצוענים כשהוציאו אותם להורג לבין היהודים שהוציאו להורג. היהודים היו מכונסים ושקטים בתוך עצמם, הצוענים השתוללו כשלקחו אותם להשמדה. זאת אומרת, יש הבדל בין היהודי לבין הגוי בנקודה הזאת גם כן. אבל המהות האמיתית של האדם זה טוב, הוא רוצה להיות טוב. לכן הכרתי לכם מיונה את ההקדמה ששם אנחנו רואים שהאנשים מחפשים את לעשות את הכי טוב שאפשר. באונייה. זה מגלה לנו שאדם בטבעו הוא טוב, אבל בכל זאת, כשיש צרות נשברים, היהודי לא נשבר. להפך ולהפך, היהודי נבנה עוד מהצרות. לכן אנחנו קוראים לחג הזה פורים, על שם הפור, בגלל שהעניין הזה של צרות בנה את עם ישראל. אנחנו גם מזכירים את יציאת מצרים, את העבדות, לא רק את החירות, גם את העבדות. אפילו את הברור אנחנו קוראים בחרוסת, אנחנו רוצים לומר שגם הצרות היו לטובה, ולכן אנחנו מחכים את המר ותורמים אותו בחרוסת. וזו נקודה מיוחדת שעם ישראל בקשיים זוכה להצלחות יותר. עד כדי כך שחז"ל את כל החגים, את כל הישועות, את כל המצרים של בית שני, שהם כתבו מגילה מיוחדת, מגילת תענית, ראשית כל קראו לזה מגילת תענית. ולא מגילת חגים, מגילת תענית. הוא אמר שם, הוא אומר כאן, למה מגילת תענית? אומר המערשה, שעל התעניות שהתענו על הצרות, הם הבינו את המשמעות של הצרות. ולכן, אומרים חז"ל, מי כתב מגילת תענית? חנניה בן חזקיה בן גרון וצדיעתו, שהיו מחבבים את הצרות. רש"י מתקשה שם, מה זה את הצרות? הוא אומר, הצרות.
אחרות שבאו אחר כך ישועות. זאת אומרת, הרש"י רוצה להדגיש את הישועות שבאו אחרי הצרות. לא כך פירש המהרש"א. המהרש"א גם כשאמר, אומר, חרב את הצרות, כי הצרות הביאו לנו את הטובות הגדולות. בהיסטוריה צריך לראות שחלק גדול מהישועות שלנו באו דרך קודם כל עם צרות. ולכן אנחנו מסכימים פורים על שם הפורים, כמו שהגמרא אומרת. גדולה שרת הטבעת יותר מ-48 נביאים ושבע נביאות שכולם נתנבאו לישראל ולא החזירו אותם למותר. מי החזיר אותם למותר? הטבעת שאחשוורוש נתן לאמן הרשע. זאת אומרת, עצם הצרה הגדולה שהייתה, היא למעשה בנתה אותנו, ואנחנו עד היום זוכים שתורה שבעל פה, שקיבלנו אותה מחדש, היה עקב הצרה הגדולה של אמן הרשע. אולי, אני שיערתי השערה מאוד רחוקה, אבל זה לא משחרר אותי מהמחשבה שאולי אני בכל זאת צודק. אמן הרשע זכה, אתם יודעים שאמן הרשע זכה. הגמרא בגיטין אומרת, מבני בניו של אמן למדו תורה בבני ברק. מה פתאום? כיוון שהוא גרם לנו את קבלת התורה המחודשת, אז הוא זכה גם כן עם משהו כזה. זאת אומרת, הוא יקבל את העונש שלו בגיהנום, תנו אותו בעולם הזה וקיבל את העונש שלו בגיהנום. אבל אף על פי כן, הקדוש ברוך הוא כאילו אומר, תראו, סוף סוף התגלגל גם אלינו איזה משהו כזה. וזה אני חושב גם סיבה למה אנחנו אומרים ויהי בימי אחשוורוש. למה קוראים ויהי בימי אחשוורוש? היה צריך להגיד ויהי בימי מרדכי ואסתר. למה צריכים להדגיש ויהי בימי אחשוורוש? וחז"ל הרי אומרים, אתם יודעים, בפרסית אחסיזרס, לא אחשוורוש קוראים לו. למה קראו לו? למה קוראים לו אחשוורוש? הוא אומר, הוא אח בראש לנבוכדנצר שרצה להשמיד בישראל. אח בראש, שכל אחד שהיה רק מזכיר את השם שלו, היה כבר כאב ראש. כל כך היה דיקטטור אכזרי, שרק מי שהיה מזכיר את השם שלו, כבר היה מרגיש כאב ראש. אז למה צריך להזכיר אותו בכלל? היה צריך להגיד, ויהי בימי מרדכי ואסתר? למה מתחילים ויהי בימי אחשוורוש? זה גם כן בא לומר לנו, שאנחנו צריכים להבין שגם אחשוורוש חלק מן התיקון של עם ישראל. הצרות שאחשוורוש הוריד את הטבעת ונתן את זה לאמן, זה חלק מן הישועות שלנו. ולכן אנחנו מזכירים גם את אחשוורוש. לא רק אנחנו מזכירים את הפור, שזה על שם הפור, על שם הגורל, בגלל הטבעת, גם אפילו את אחשוורוש. וגם אולי אמן קיבל אפילו איזשהו ניצוץ של שכר שהנכדים שלו הגיעו. אני חושב שזה הכל מסביר לנו את הנקודה הזאת, וזה חשוב מאוד שנלמד את הסוגיה הזאת. אף על פי שלכאורה יש לי קושי. הגמרא באוריות אומרת, ניסני לצדיקאים שיוכלו שתי עולמות. יש צדיקים שטוב להם גם בעולם הזה. היו גדולי ישראל עשירים, אבל בדרך כלל גדולי ישראל עשירים ניצלו את העשירות שלהם גם כן לבניין עם ישראל. רבינו הקדוש, חז"ל אומרים, שני גאים היו לעולם. אחד רבי, שהיה יותר עשיר מאנטונין, רבי ואנטונין. בכסף של רבי למעשה נבנתה המשנה. הוא אסף אצלו, בכסף שלו את חכמי ישראל, הוא פרנס אותם, וככה התרכזו כל חכמי ישראל במקום אחד, בזמנו של רבי, וככה בנו את המשנה, זה נוצר את המשנה. זה לא סתם הכסף של רבי היה לו כסף, זה היה כסף שבנה את עם ישראל. אבל בדרך כלל חז"ל אומרים, שיכול להיות צדיקים גם עם כסף. אבל זה לא פשוט כל כך. כזמן השירות מובא שהיה לצנות בחזרת גם בחורף, גם בקיץ. זה כאילו סימן השירות גדולה. השירות גדולה זה היה בגלל... לצנות בחזרת. זה היה צריך לעבוד. אה לא, כי חלק גדול רק בקיץ וחלק גדול. כן, אבל זה סימן השירות ש... בזמנם זה היה סימן השירות שאדם יכול להשיג. אף פעם לא הבנתי. השירות שהוא יכול להשיג כל מה שהוא רוצה. כמו בזמן להשיג גם בתי המכה, בסדר, בסדר, אבל בסדר, אפשר קצת להוסיף עוד 30 ש"ח ולקנות. לא, זה לא היה 30 ש"ח. בסדר, עוד 100 ש"ח ולקנות. לא, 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 לא. אז מה? לא, זה לא נכון. למה זה? בזמנם, בזמני, אפילו בזמני לא היה בחורף, לא הגבניות ולא מפרונים, זה לא ככה. בזמנם זה היה משהו חריג ביותר. אתם חיים באורח חיים שונה לגמרי מפעם. זה לא ככה. בזמני זה היה, אני זוכר את מילדותי, שאתם פשוט לא מבינים את אורח החיים של פעם. על כל פנים, אז נראה, זאת אומרת, הגמרא אומרת שזה לא שנוא של הצדיקים יהיה גם כן אפשרות של כסף, אבל למה אנחנו רואים פה את הנקודה הזאת, אני רוצה להסביר את הנקודה הזאת, שזה חשוב מאוד שנדע שדווקא הסבל אצל עם ישראל היה מאוד חשוב. יעקב אבינו,
ביקש יעקב לשם בשלווה, קפץ עליו חוזו של יוסף. אמר הקדוש ברוך הוא, ככה רש"י מביא שם, לא דיים לצדיקים שמה שמתוקן להם לעולם הבא, ומחפשים גם בעולם הזה. למה? זאת אומרת, רואים מכאן שאדרבה, ההנהגה של אלה שסבלו יותר, יש להם מעלה. עד כדי כך, שאנחנו רואים אצל רב חנינא בן דוסא, כשהוא קיבל רגל משמיים, היה מאוד עני, קיבל רגל משמיים, אשתו אחר כך מאוד הצטערה על כך, היא אמרה, אני רואה בחלומי את איך נראה העולם הבא, כולם יושבים על שולחן של שלוש רגליים, אנחנו על שולחן של שתי רגליים, ואז יוצאים את הרגל חזרה לשמיים. והגמרא אומר, זה היה נס גדול מאוד, הנס הראשון היה שקיבל, הנס השני שלקחו את זה, אבל למה צריך את זה? אנחנו רואים מפה שזה לא פשוט. אף על פי שהגמרא אומרת שלצדיקים, יש צדיקים שטוב להם, כי בדרך כלל הצדיקים שטוב להם, אז עם ישראל ירוויח מאוד מהם, אם בגלל הצדקה או בגלל הספרים שהם חיברו, יוכלו לחבר יותר ספרים, כי אז להדפיס ספר זה היה דבר יקר מאוד. היה רב אפרים מרגליות, חיבר על כמה וכמה ספרים, היה עשיר גדול, הוא יכול היה לעשות את זה, בגלל שבזמנו להדפיס ספר, מי שיודע כמה עבודה זה היה, פיצט הכל עוד ועוד, זה הדפוס של פעם, זה היה משהו לא דבר פשוט, לאסוף כל עוד ועוד בכל נקודה ונקודה, אם פיצט לעשות את זה. עשירים גדולים יכלו לעשות את זה. לא היה מדפסת לייזר? אה? לא היה מדפסת לייזר? אז גם היה בעצם, היה לו דפוס משלו, רבי יעקב עמדין, היה לו דפוס משלו, לכן יכול היה להדפיס ספרים, זה לא פשוט כל כך, הדברים האלה. אני רוצה להמשיך קצת על הנושא הזה של הקושי. שעם ישראל בא לידי ביטוי, וזה מעניין מאוד, כשהיה הפיגוע הזה באוטובוס 2 שהזכרנו קודם, פתאום החילונים תפסו את הגדלות של עם ישראל. זה ביטא יותר מכל אצלהם מה זה יהודי שחי על פי התורה, שהוא מקבל כל דבר באהבה, וזה גם למעשה בונה, הם הבינו שסבל זה בונה. הם התבוננו בנושא הזה שאצל עם ישראל הסבל בונה. אני רוצה קצת לתאר לכם דברים בנושא הזה. היו שני גדלים בדור אחד, קצת החושך, וחברו בעל הנתיבות שהשיג עליו הסגרות. ואז הקצת החושך נתנה לו משובב נתיבות. יש הקצות כתב את הספר שלו, והנתיבות השיג עליו, והוא ענה לו במשובב נתיבות. כל פעמים הם היו חברים, הם התכתבו אחד עם השני, וכל ברכה בעל הקצת החושך שהספר שלו זה ספר יסודי, לימודים חשובות ולומדים בתור. הרבה יותר ממה שאתה נתיבות המשפט. שניהם היו גדולי ישראל, אולי נתיבות הכלי יותר גדול, אני לא יודע, משקול יותר גדול, גדול שלהם, נכון, נדמה לי שהנתיבות היה יותר גדול, כי אנחנו רואים לו עם הסיפור הלכה שלו, והרבה יותר נושאים, אני לא יודע, אני לא רוצה לגדול. הכל פנים, אני שמעתי מרבותיי, שפעם היה שיחה ביניהם. בעל הקצות שאל את הנתיבות, הפוך, בעל הנתיבות שאל את בעל הקצות, מדוע אתה זכית שהספר שלך יפרסם יותר ממני, שהספר יתפרסם יותר משני. אמר לו הקצות, איך חיברת את הספר? הוא מספר, שהוא היה עובד, עבד, מתקן, מגיע, עוד הפעם, עוד הפעם. תמיד היה עוסק בספרים שלו, אמר לו, גם אני עשיתי כך. אז בכל זאת, מה השאלה, למה אתה זכית יותר ממני? הוא אומר, לך היה כסף. אתה יכולת להעסיק את הבית, ואפשר היה לשבת את זה טוב. אצלי לא היה כסף להעסיק את הבית, אז הדיו קפאה, הפכה להיות קרח. אז איך אני אכתוב מאחורי? נכנסתי למיטה, חיממתי את הדיו בגוף שלי, עד שהיא נמסה, וכך כתבתי. אז מה הפלא אתה שואל? למה הספר שלי התקבל יותר מהספר שלך? כך כתבתי את הקצות החושך, כך אני שמעתי מאחד מרבותיי שסיפרו את הסיפור הזה. זאת אומרת, אנחנו רואים פה שאם אדם יש לו קושי, זה אחרת לגמרי. וזה דווקא עם ישראל, למה יש הרבה סבל בעם ישראל, וזה בנה אותם. דווקא הסבל בנה אותם. אצל הגויים זה איפה, זה שובר אותם. אין חיבורים אצל הגויים, דברים מפורסמים בזמן של מצוקה, רק אצל עם ישראל. וזה אני חושב שמה שהזכרתי לכם קודם, שהגמרא אומרת לך, שהקים מושיבה לי כבתור לב את התלמודה של פבל, תלמד שהיהודים גם בתור פבל, בתור הצרות,
וזה כאילו מלווה אותנו כל הזמן, אנחנו לוקחים תלמוד בבלי. תזכור, הקשיים בנו אותנו. תלמוד בבלי, היינו בגלות, היינו בצרות, וזה בנה אותנו. לכן אני חושב שיש לזה הדגשה מיוחדת שעד היום אנחנו על הגמרא מודפס, תלמוד בבלי. מה אתה רוצה לקחה להיות מודפס את התלמוד בבלי? זה לא רק שם שתלמוד בבלי, זה מסר אלוקי לחנך אותנו. לחשוב, מה לחשוב? לחשוב על הצרות. מה זה היה? זה היה חנינא בן דוסא שהחזיר את הרגל לשמיים. אחר כך יש לנו גם סיפור אחר. אז בוא, היה רב שמעון בר גור, היה אחד מהתלמידים של רבנו הקדוש שהיה מאוד עני. רבי רצה לתת לו פרנסה, להשאיר אותו. הוא בא לאשתו, אשתו אמרה לו, לא, אני לא מסכימה. וצריכים לזכור גם כן, בדרך כלל, אחד ההצלחות של בן אדם זה כשיש לו שותפת לחיים בסדר, שהיא מבינה את העניין הזה. בדרך כלל, איך זה קורה? כשאדם בעצמו דוגמה, אז אשתו מלווה איתו. כמו שרב עקיבא, היא הייתה בת עשירים אשתו, לא היה להם אפילו על מה לישון, על קשם שישנו. היה צריך לשלוח את אליהו הנביא במיוחד כדי להרגיע אותם, שדפק ואמר, תנו לי קצת קש, אשתי ילדה ואין לי אפילו קש לשים תחתיה. כדי שיבינו כמה המצב של הקושי יכול להיות עוד יותר גרוע. אז טוב, אבל כאן היה להפך. האנשים האלה לא הסכימו. לא הסכימו, למה? כתוב בירושלמי את הסיפור הזה. רבי רצה לתת לו, קודם כל רוצה לתת לו גם מתנות דמיון עניים, שיש מצווה של נפש שלך בפיה. הכל פנים הוא רצה להשאיר אותו. כשהוא רצה להשאיר אותו, הוא אמר, אני אשאל את אשתי. אשתו לא הסכימה. אמר, למה היא אמרה, זה יגרע בחלק שלנו לעולם הבא. הוא בא אל רבי ואמר, הרבנית לא מסכימה, היא לא רוצה להפסיד את החלק בעולם הבא. אמר לה, רבי, אני אשלים את זה. מה הבעיות? אני אשלים לך בעולם הבא. הוא בא הביתה, מספר לי שלא, את יודעת, רבי אמר שהוא ישלים את העולם הבא שנפסיד בגלל השירות, עם הסוד שני, להוציא אותנו מהמצוקה. אמרה לו, לא, בעולם הבא הוא לא יכול להשלים את זה. רב חיים שמולה בזה, היום מהמחוז לא יכולה להשלים את זה. אמר, יש סוג מיוחד של עולם הבא, של תורה מתוך הדחק. תורה מתוך הדחק זה סוג אחר. רבי, אין לו את הזכות הזאת. יש לו זכויות אחרות, אבל אין לו תורה מתוך הדחק. ודורים הצביעו על שני אנשים שלומדים תורה מתוך הדחק. אחד זה רב סוחר מאיר, שהיה חולה סוכר, ותמיד היה דוקר את עצמו כבר עם האנזולין כל הזמן. היה דוקר, בודק את עצמו היום, ובכל זאת היה לומד בהתמדה גדולה. אחד זה להבדיל בין מהחיים לחיים, ראש ישיבת מיר, שיש לו את הפרקינסון, ובכל זאת הולך לנתן את השיעורים, והפרקינסון שלו, מי שראה אותו, הוא יודע כמה זה מזעזע, המצב הבריאותי שלו. אף אחד לכן עומד. רפינקין. אנחנו רואים מה זה כוחו של יהודי. זו דוגמה טובה בשבילנו ללמוד שגם בתוך המצוקה, ועד הרבה, אני חושב שזכותה של ישיבת מיר שיכולה להזריק 5,000 תלמידים, זה רק בגלל שראש הישיבה שלה כל כך מתייסר באף בשביל התורה. כדאי לנו ללמוד את הנושא הזה, להבין. המצוקות של עם ישראל בונות עולם. וזה היסוד של פורים. אנחנו מקווים את פורים, לדעת את העניין הזה של פורים. הנושא של פורים זה בא לומר לנו את היסוד הזה. תדע לך, עם ישראל יש בו מעלות גדולות, יותר מימים אחרים, אבל אחד מן המעלות המיוחדות שלו, שהוא יודע לקבל את הסבל ולנצל את הסבל לעלייה, לא לרדת אלא לעלות. זה מה שמיוחד לעם ישראל. אצל הגויה אני הקראתי לכם את ישעיהו, וישעיהו אומר. התקצב וקילל מלכו ולארץ יביא. הגוי קשה למאוד לעמוד בדבר הזה. לכן כתוב בפסוק, כי אתכם ידעתי מכל העמים, על כן אפקוד עליכם. כי אתכם ידעתי, אומרת הגמרא, יאי עניות על ישראל. עניות דווקא תורמת לעם ישראל. כמו ברזה סומכה על סוס יחיבה, כמו עול באדום, על סוס לבן, אומר המהר"ל, הלבן מסמל את הפשיטות ואת הטהרה, גם כשהיהודי הוא צדיק, אל תשאל, צדיק ורע לו, הוא צדיק, אבל זה מוסיף לו, הסבל בונה אותו יותר, אפילו שהוא צדיק,
נוסף לסבל, לכן אומרת הגמרא, יאי עניות על ישראל, או במדרש שישעיהו גם כתוב, כאשר היהודי נאלץ לאכול חרובים, אז הוא עושה תשובה. אחרת כתוב, וישמן ישורים ויבט, יש סכנה, כשהישמן ישורים ויבט, ניסיון העושר הוא ניסיון לא קל. לא כל אחד עומד בזה. לכן הקדוש ברוך הוא עושה הרבה פעמים קשיים לבן אדם, שבן אדם יהיה בנוי, יהיה מושב. אנחנו יודעים גם בעולם הזה, הגשמי גם יש דבר כזה, למשל את הצבא האמריקאי, שהוא בונה את המרינס, את החיילים הטובים של המרינס, הוא בונה אותם עם הרבה סבל, עושים להם הרבה צרות, הרבה קשיים. עושים אותם נעמות, אבל... עושים להם בעיות גדולות, בונים אותם. וכל שכן אצל עם ישראל, אם אתה רואה, אנחנו אמרנו שאצל הגוי זה לא כל כך פשוט, הרבה פעמים זה נשובר אותו, נשבר, ואף על פי כן הם מצליחים בזה לעבוד, לעשות את המאמין שלהם. כל שכן עם ישראל, חיל השם, שאנחנו חיל לא של הקדוש ברוך הוא, ולכן אחד מהדברים שאנחנו, כשנכנס אדם מרבים בשמחה, אנחנו שמחים גם בקושי, לכן מדגישים את הפורים, שפורים מה זה פורים? בגלל הפור, בגלל הצרות. וזו השמחה הגדולה שלנו, שאנחנו יודעים שגם כשחלילה אדם צריך לסבול משהו, זה הכל לטובתו, וזו השמחה הגדולה שלנו. אבל התוכנית זה לא לסבול. התוכנית זה לא לסבול.